גם אני איבדתי את אחי הגדול כשאני הייתי בת 12. בחיים לא סיפרתי את זה בסרטונים, כי לא רציתי, הרי זה כל כך גדול, ואני יודעת שכשאומרים את זה, אז זה קצת הופך להיות כבר הסיפור שלך. נכון. ואני ממש פחדתי שזה יהפוך להיות הסיפור שלי, וגם כי הרגשתי שההשפעה שהייתה לי אישית, לא האובדן, כמו ההתמודדות עם אמא שחוותה אובדן. החרדות שלה, לאבד גם אותי, חס וחלילה, או לאבד את אחד האחים הגדולים שלי, זה משהו שגרם לי לעשות הרבה דברים אחרת. ומצד אחד את אומרת לעצמך, אוקיי, בטוח עשיתי אבל את הדברים שרציתי לעשות בחיים. ואני באמת לרוב קשובה לעצמי, אבל אני באמת חושבת שהרבה מהזהירות שלי, ויש לי זהירות יתר, ואולי קצת החרדתיות, זה מתוך הפגישה הזאת עם מוות, בגיל מאוד מאוד צעיר. והיום אני יודעת שיש המון ילדים שאני פוגשת, שלצערי, במיוחד אחרי השנתיים האחרונות, איבדו אמא, איבדו אבא, איבדו אח, איבדו אחות, והם צריכים להמשיך את החיים שלהם, והם צריכים למצוא בהם את הכוח להמשיך הלאה, ולקחת את זה עד כמה שניתן, כי זה כאב שבאמת בלתי אפשרי להכיל אותו, למקום שהם יצליחו לחיות איתו. ואני חושבת שהדוגמה מדהימה לזה. גם בתור ילדה, שתמיד שאלו כמה אחים יש לך, אז תמיד אמרתי, וואי, זה בדיוק אותו דבר. שתי אחיות, ואז כשאומרים לך, רגע, אין לך אחים? וברגע שהבנתי שהדרך שלי לדבר עליו, זה גם הדרך שיזכרו אותו, כן. וידעו מי הוא, אז אם אני לא אספר, אנשים לא ידעו. נכון. זאת אומרת, כן, היה לי אח שהוא נהרג, שהוא היה לוחם בימ"מ, ואז עוד בן אדם יודע מי זה אורון אדרי, את מבינה? ואז כן. ההנצחה היא מאוד מאוד חשובה,